שלום, בסרטון הקודם דיברנו על איך אנחנו נבצע קליטה של הודעות או קבצים מצורפים מתוך הודעות דואר אלקטרוני. הפעם בסרטון הנוכחי נדבר על הטבלאות. כניסה לטבלאות דרך התפריט, ואנחנו רואים 4 קבוצות של טבלאות. יש קבוצת מצביעים, קבוצת הרשאות ורמות, קבוצת הטבלאות הקבועות וטבלאות שמיועדות למנהל המערכת בלבד. רצוי מאוד כמובן שמנהל המערכת ייתן הרשאה לכניסה לטבלאות רק למי שמורשה ומי שיש לו ידע ויכולת לניהול טבלאות. ובכן נתחיל. טבלת המצביעים. טבלת המצביעים היא למעשה רשימה של ארוניות שלתוכה אנחנו יכולים להצמיד מסמך אחד או יותר. נעבור למצגת ונראה למה הכוונה. שימו לב, הגיע מסמך חדש לתוך הארגון ואנחנו רוצים לקטלג את המסמך הזה. כמובן שאנחנו נשייך אותו לתיק מסוים שאנחנו יודעים לאן הוא צריך להגיע. אם התיק הזה שייך ללקוח, באופן אוטומטי יתבצע קישור ללקוח ושאר הפרטים. אם התיק הזה לא שייך ללקוח, נקשר את המסמך ידנית ללקוח. לאחר מכן נשייך את המסמך לסוג המסמך, למשל, זהו מסמך מסוג תעודת עוסק מורשה. עד כאן פתחנו תיק בעצם, ושמנו את המסמך בתוך התיק. שמנו את המסמך בחוצץ של הלקוח המתאים, ובתוך החוצץ של הלקוח המתאים יש כמובן מספר חוצצים או ניילוניות, שלתוכם אנחנו שמים את סוג המסמכים המתאים. אבל אפשר גם לשייך את המסמך לארונית, אפילו ל4 ארוניות, ובתוך כל ארונית ישנם מדפים. למשל, נשייך את המסמך הספציפי שהגיע לתוך ארונית הפרויקט, ובתוכו יש לנו את מדפים של פרויקט החץ, פרויקט קשת בענן, פרויקט כביש 9 המזרח וכן הלאה, ונחבר אותו לאחד מהפרויקטים. נוכל גם לחבר אותו לאחד המדפים בארונית נושא. למשל, בנושאים יש לנו כבישים, אלקטרוניקה, בקרה, תקציב וכל דבר אחר שנמצא בארגון. נוכל גם לחבר אותו לספק מסוים, אנחנו לא חייבים. אבל נניח שהמסמך הזה הגיע מספק שנקרא חניבל מערכות, או מאפריקה ישראל, או מבזק, או חברת חשמל, או כל ספק אחר שאתם עובדים איתו. בנוסף, נוכל לחבר אותו לתוך ארונית השנה. כך נוכל למצוא את המסמך במהירות וביעילות. למשל, נוכל לבקש במערכת, הביא לנו את כל המסמכים משנת 2012 ששייכים לנושא אלקטרוניקה וסוג המסמך אישור ביצוע תהליך. כך אנחנו נוכל למצוא את המסמך בקלות ובמהירות. נחזור בחזרה לטבלאות ונזכור, כל 4 הטבלאות שקיימות כאן הן בעצם ארוניות, כשבכל ארונית יכול להיות הרבה מאוד מדפים, ואנחנו יכולים לשים את המסמך בתוך קלסר ששייך לאחד הארוניות האלה. אנחנו יכולים לשים ולפתוח כמה פרויקטים שאנחנו רוצים, אותו דבר נושאים, אותו דבר שנים, אותו דבר כל מצביע אחר שיש לנו, אם זה ספקים, אם זה למשל רכבים, כל קבוצה אחרת. תזכרו, כדי שנוכל לשנות את שמות המצביעים, צריך לגשת לטבלת מנהל המערכת, לטבלת הפרמטרים, ללכת למאפיינים, ודרך המאפיינים לשנות את המצביע או את שם הארונית. למשל, במקום ספק אני רוצה לעבוד עם טבלת רכבים. אנחנו נרשום את המילה רכב ביחיד ורכבים ברבים. אנחנו נצא החוצה מטבלת הפרמטרים, וכאשר נגיע לטבלאות ונפתח למצביעים, נראה עכשיו יש לנו טבלת רכבים חדשה. נוכל להיכנס לתוך טבלת הרכבים ולהגדיר את מספר הרכב. זאת דוגמה, ולרכב הזה אנחנו נוכל להצמיד את כל הביטוחים שלו, את כל הדוחות שמאי אם יהיה, טיפולים במוסך וכן הלאה וכן הלאה. קבוצה הבאה של טבלאות, קבוצת רמות והרשאות. היא מאפשרת לנו בעצם לקבוע למי מותר לראות את המסמך, האם לבן אדם ספציפי, האם לקבוצה מסוימת, ואם זאת לקבוצה מסוימת, מי בעצם חבר בקבוצה. למשל, אני יכול לפתוח את קבוצת ההנהלה, ולהגיד שבקבוצת ההנהלה שייכים דוד ומשה.
אם אנחנו נשייך את המסמך לקבוצת ההנהלה, רק משתמשים בשם משה ודוד יוכלו לראות את המסמך, וכמובן אם ישנם חוקרים, למשל חוקר בשם חיים, שהוא לא שייך לקבוצת ההנהלה, והוא יוכל לראות את המסמך הזה. הקבוצה הבאה היא קבוצת הטבלאות הקבועות. הטבלאות החשובות ביותר בתוך הטבלאות הקבועות הן טבלת הלקוחות וטבלת סוגי המסמכים. בטבלת סוגי המסמכים אנחנו נקבע את כל סוגי המסמכים שקיימים במערכת, אפשר להוסיף, אפשר לשנות. זכרו גם שאפשר להוסיף תוך כדי המפתוח סוגי מסמכים שלא קיימים. בתוך שם הספרייה, בתוך העמודה של שם הספרייה, אנחנו נשים את שם הספרייה שאליה אנחנו רוצים שהמסמך יגיע בסופו של דבר. בטבלאות הקבועות, טבלת הלקוחות, אנחנו נקבע מי הם הלקוחות במערכת. לחברות וארגונים שעובדים עם מערכות ERP או CRM, שיש להם מערכות נגישות או בסיס נתונים נגיש, ניתן לבנות טבלת הלקוחות דרך המערכות האלו. למשל, חשב שבט, לקחת את כל הלקוחות מחשב שבט, להכניס אותם לתוך מערכת לניהול מסמכים, או בצורה אוטומטית או בצורה ידנית על ידי הפעלה. נושא נוסף שקיים בטבלאות זה נושא של בניית משימות עתידיות לפי סוגי תיקים. מה פירוש הדבר? אם אנחנו פותחים תיק מסוים, והתיק הזה הוא שייך לסוג תיק מסוים שאנחנו קבענו מראש, אנחנו יכולים לכל סוג תיק הזה לבנות משימות עתידיות. למשל, אם יש לי תיק עובד, ברגע שנכנס תיק עובד, אני יכול לקבוע משימה 1, משימה 2, והכנת חומר לוועדה וכן הלאה וכן הלאה. מיד כשפתחנו את התיק, באופן אוטומטי המשימות האלה נבנות, ואנחנו כמובן נוכל לשייך אותם לעובד מסוים שהוא אחראי על התיק. טבלאות מנהל המערכת הן טבלאות שרק מנהל המערכת יכול לעשות אותן. כמובן כל מי שהוא רשום כאדמין בטבלת המשתמשים יכול להיכנס לתוך המערכות האלו. טבלת הפרמטרים היא טבלה שקובעת את ההגדרות הבסיסיות של המערכת, כבר דיברנו עליה, כנ"ל גם לגבי טבלת המשתמשים. טבלת רשימת תחנות סריקה, דיברנו עליה בנושא של סריקה. כאן אנחנו יכולים לקבוע סורק עם כל הפרמטרים שלו, עם כל המאפיינים של הסריקה, מה ברירת המחדל, מה אנחנו רוצים שהמשתמש יראה. אם תהיה עבודה במפתוח ברקע, זאת אומרת עבודה אוטומטית, גם כן מה המאפיינים. וכאשר נרצה, נוכל כמובן לקבוע את העמדה על ידי הצמדת עמדה לתחנת עבודה. כאן בפריט הזה, בהליך הזה, נוכל להחליט איזה סורק קשור לעמדה הספציפית. שימו לב, כרגע אף סורק לא מחובר. נקבע את סורק מספר 1, נצא מתוך המערכת. ומאותו רגע, אם אנחנו נפעיל סריקה, המאפיינים יהיו המאפיינים של סורק מספר 1. אנחנו רוצים להודות לכם ששמעתם את כל ההרצאה בנושא של טבלאות. הסרטון הבא יהיה בנושא של תחזוקה. תודה ולהתראות.